אז מלכה יוצאת מביתה, לבושה בשמלה מנומרת. לא, לא מנומרת. זברה. מלכה לא יכולה לבוש זברה. למה לא? כי היא דמות טורף אצלי, זברה זה נטרף, אנחנו דיברנו על זה, מלכה היא טורף. טוב, מופע, נראה לי שאת לא מבינה את הדמות. נראה לי שאת לא הבנת את הדמות. נראה לי שאת לא זוכרת כל כך איך לכתוב דמויות. אני לא זוכרת. מה זה פרוטגוניסט? איך את באת על המושגים האלה? באת על המושגים האלה. קיבלנו מייל מקנלר. קיבלנו מייל מקנלר. תפתחי. את חושבת שנמכרנו? רק עם סינופסיס? לא יודעת, הוא היה ממש טוב. גם היו לו דמויות ממש עגולות. יום מעניין. לאן נמכרנו? וכמה? אני צריכה לראות איזה 40 קילו, אני פשוט אהיה כוסית כאילו. בא לי יחטה. בפרה. בא לי פרוני. בא לי סושי. טוב, נו מה? אכלתם לי את הראש, תחו כבר את המייל. מה אתה מתערב בכלל, אתה? כן, מה אתה בכלל מתערב אותה בכלל? מה את מתערבת? את אפילו לא גרה פה. תפתחי. אז זה ביוטיוב? אנחנו רוצים לאחל לכל מיוצגנו שנה טובה, שנה של יצירה, פוריות, שמחה, אהבה, שלום. עכשיו. שנה טובה! טוב, וכולנו מיוצגנו. זאת ההתחלה, להיות מיוצגנו. כן.